אז אני חושב שבחצי הראשון, חצי הראשון הובלנו 1-0, המשחק היה בשליטה שלנו, היה לנו עוד 3-4 הזדמנויות לעשות גול. וזה נראה טוב, אחר כך קיבלנו גול בחצי השני, ואחר כך באמת לא שיחקנו. קיבלנו גול, איבדנו את הביטחון, התחלנו לעשות טעויות, וספגנו עוד אחד ועוד אחד, ולא שיחקנו כמו שאנחנו צריכים לשחק, לא שיחקנו ביחד. זאת התוצאה. אתם צריכים חיזוק בהגנה? אני חושב שהיום שיחקנו רע מאוד, רע מאוד, בכל מה שקשור למשחק ההגנה. ובגלל זה הפסדנו את המשחק היום. ולא נדבר קדימה, אני חושב שכמו ששחקנו היום, אז אין שום סיבה בעולם שנצח דרבי. אנחנו לא הפסדנו דרבי הרבה זמן, בכל אופן לא בתקופה שלי. והיום זאת הייתה פעם ראשונה, זה היה כואב, זה היה מרגיז וזה חבל, ואפשר להצטער על זה. אבל זה מה שקרה. באמת תקופה לא טובה שלנו. אני חושב שמתחילת העונה יש לנו עליות וירידות ממש ממש... לא ממש מהותיות. אני חושב שמועדון בקבוצה כמו שלנו עשו לנו להיראות ככה. אנחנו לא מצליחים להתחבר. יש הרבה רגעים במשחק שאנחנו לא נראים כמו קבוצת כדורגל וחבל. עצוב לי בשביל הקהל היום, עצוב לי בשביל כל מי שקשור למכבי חיפה. אני חושב שהאחריות היא של כולנו. גם של השחקנים, כל אחד צריך לבדוק טוב טוב את עצמו. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות בדק בית עמוק ולבדוק איפה טעינו, כי אסור לנו להיראות ככה. זה לא דרך, זה לא צורה, אנחנו חייבים לעשות שינוי. אנחנו עוברים תקופה לא קלה, וגם אני באופן אישי וגם הקבוצה. כשיש רגעים כאלה, אז בוודאי שמי שאחראי זה המאמן, ואני צריך לתת את הדעת ולמצוא פתרונות. זה מה שאני עושה. בינתיים ללא הצלחה. יבסקי הלך בגלל שלא הייתה לנו שום ברירה אחרת. הוא היה פצוע, ואז לא הייתה לנו שום ברירה אחרת. אתם תביאו בלם בינואר? אני לא רוצה לדבר על ינואר, אני רוצה להתייחס למשחק הזה, ובמשחק הזה לא עשינו מה שצריך, ובגלל זה נראינו כמו שנראינו, במיוחד בחצי השני. כדורגל צריך לדעת לשחק עד הסוף, את זה אנחנו לא עושים. בתוך הקבוצה, יש דברים שאנחנו נצטרך לסדר אותם, כי עוד פעם, כמו שאמרתי, לא יכול להיות שמכבי חיפה תראה ככה, ולא משנה אם נמצא על המגרש. אנחנו צריכים להסתכל טוב איפה טעינו, כי כמו שאמרתי כבר כמה פעמים עכשיו, אנחנו לא יכולים לראות ככה. אליפות מאוד מתרחקת. נו, בחייך, אנחנו לא חושבים על זה בכלל. אנחנו לא יכולים להגיע לדרבי ולהפסיד בצורה כזו, יש לנו קהל אוהדים כל כך גדול, יש לנו אחריות, יש נשיא שעומד מאחורינו. יש הרבה דברים שאנחנו צריכים לתקן. תשמע, אני לא אעמוד עכשיו להגיד את הטעויות, אני גם לא הסמכות לדברים האלו. אני יכול להגיד לכם שאיך שאני רואה את הדברים בגדול, ואני נמצא פה הרבה שנים, בצורה הזו אסור לנו להפסיד. אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו טוב טוב. נכון, גם השבוע וגם בשבוע שעבר, איבדנו ריכוז, עשינו טעויות של יכולת אישית, ובגלל זה הפסדנו את המשחק. איך אתה מגיב לתגובות של האוהדים נגדך? תשמע, אוהדים גם כללו לפני המשחק וגם ב-1-0, אז תרשה לי לא להתייחס.